אלי לפיד יהיה כאן, ויחד, כמובטח כבר שבוע ימים, נחגוג 70 לירדנה הרז. היא ציינה את יום הולדתה ב-25 בספטמבר, זה היה בשבת, ואני מניח שיהיו עוד אירועים רבים בנושא הזה, אבל אלי איתר לנו לפחות 9 מציאות, המציאות של אלי לפיד, ממש בהמשך התוכנית. את הדקות הבאות, והן יהיו דקות רבות במיוחד, רבות על רבות, אנחנו מבקשים לעשות באמצעות המציאות של אלי לפיד, והפעם להקדיש אותם למי שבמשך שנים בילדותי חשבתי אותה לפייה, כי יש בה משהו כזה, אתם יודעים, גם מאוד יפה, גם מאוד צלול, טהור, גם בקול, גם במראה, גם ביצירה. אבל בסדר, התגברנו, התבגרנו ונותרנו פשוט עם הדברים האיכותיים והמשגעים שירדנה הרזי מותירה לנו, ועודה יוצרת, עודה יוצרת, היא בשיאה, בת 70. אלי לפיד, שלום. שלום עידן. אז הנה, הגענו. אתה מדבר על שולמית פיינבום. את הפיינבום ידעתי, את השולמית לא. זה השם השני שלה, השם הפרטי. מה אתה אומר? כן, ואחרי זה ההורים שלה יברטו את השם, כי פיינבום זה בעצם עץ נחמד. כן. אני חושב שהשם של אמא שלה, שם המשפחה שלה, הוא די מזכיר מבחינת הצלילים, מבטאים את זה כמו לרג'ה, משהו כזה, אז יכול להיות שזה שילוב. אתה אמרת שאנחנו אחרי החגים, אבל אנחנו לפני החגיגה. נכון, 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 נכון. והחגיגה קורית עכשיו. מתי זה הקפות? פה השידור הוא ב-9, אבל נדמה לי, אתה יודע, בשעה הקרובה יחלו. אז אנחנו נעשה חזרה כללית. כן, כן, בהחלט, בהחלט. נרים את זה. זהו, אנחנו נעשה הרבה שירים שמחים לכבוד שמחת תורה, ואנחנו נגיד בהתחלה אולי מה לא נשמע. אוקיי. לא נשמע את דרישת שלום. נכון. ולא נשמע את עטלי ארץ, שזכה לאין ספור תארים. כן. לא נשמע את חפץ חיים. לא נשמע את הביתה. זה לא כי אנחנו לא אוהבים, אלה שירים מדהימים ומצליחים, רק אנחנו פשוט רוצים להביא כאן מציאות, ולא את מה שכולכם... וגם שמחים, וגם אנחנו רוצים שירים שמחים. נכון. הביתה למשל, אתה יודע שהראשונה ששרה אותו זה סילבי ורטה. אחר כך יאיר קלינגר הביא את זה לארץ, וירדנה עשתה אותו. כמה שיותר שמח, וכמה שיותר נחגוג לירדנה, אנחנו אולי נתחיל עם השיר הראשון, שקוראים לו שיר שמח, ואנחנו... רק נזכיר שלקראת סוף התוכנית אנחנו נשמע איזושהי הקלטה של ירדנה מזמזמת את Song of Joy, את Ode to Joy של בטהובן. מעניין. אז יש לנו הרבה שמחה. שיר שמח זה אם גם ראשנו שח, נכון? זהו, אז בוא נפתח את המעגלים. יאללה, קדימה. אם גם ראשנו שח יש דיבור שגברי מזור, מי שבעצם המציא את ירדנה הרזי כפי שאנחנו מכירים אותה, כלומר משנות ה-80 ואילך, ואני לא חושב שההקלטה הזאת היא מהתקופה שאני מדבר עליה, אבל הוא בא אליה ואמר לה כשהיא התחילה להקליט כל מיני דברים ככה, קצת יותר רוק'נ'רולים, מה את עושה? מה את עושה? כי הכוונה הייתה באמת למצב אותה כזמרת עם לכל המשפחה. כן. במיוחד אחרי האלבום הראשון, שהוא היה קצת אריק רודיך.
כן, כן. אלבום מצוין, אבל באמת פחות מתאים לירדן על השיר. נכון. והיא התחילה בעצם את הקריירה שלה בחבורת בית רוטשילד, שם היא שרה סולו את בוי אימא, כן, אפילו שיצא תקליטון ב-67-8, תקליטון מסחרי, אחר כך להקת הנחל, עם כברת ומנטה מסטיק, אתה יודע שבהתחלה הייתה תמי עזריה, לפני לאה לופטין, כן. אני חושב שעוד בשיר אברה קדברה, מפסטיבל הילדים, עוד תמי עזריה הייתה, ואולי גם בהצגה שקראו לה שקוראים למנטה מסטיק, ואתה יודע מי החליפה את ירדן הארזי מספר שבועות, אחרי שירדן דנה פרשה? כן, כן. זה, מי שלא מכיר את הסיפור הזה, זה, אתם לא תאמינו כשתשמעו. אז אתה רוצה לגלות להם? נגיד שנגיע לזה. הבנת, כן. והם נבחרו ב-76 לייצג אותנו, באירוויזיון, ובמקום השני הגיע זה טוב, זה טוב. במקום הראשון, אמור שלום. אז אנחנו נשמע את הגרסה הזאת שכתבו אהוד מנור ומתי כספי, הגרסה האנגלית. ביניכם ודאי הבחינו שהמשמעות היא שונה. אמור שלום, שרצה לדבר אולי על שלום בין ישראל לשכנות הסובבות אותה. כמעט 30 שנה אני לבד. כאן פשוט בום בום goes my heart when you say hello. כלומר, לקחו את זה למקום אחר לגמרי. כן, אני אוהב את זה. בום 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 goes my heart. נכון, נכון. זה כמו בוגי של גרי אקשטיין, שסיפרת שהוא היה בוי, והפכו את זה לבוגי כדי שזה יותר... נכון, כדי שזה יותר נחמד. שוקולד מנטה מסטיק היו בעצם כמו הגשש תחת פשנל. ודאי, איך לא? היה שיר מאוד ישן, איטלקי, שקראו לו מרוצלה, של רנטו קנסונה, ואת המילים בעברית כתב יוסי גמזו, שנפרדנו ממנו בשנה שעברה. הוא כתב מילים מאוד יפות, וזה כבר ממש הפך לקלאסיקה ישראלית, השיר הזה. כל כך הרבה ביצועים יש לו. כשחגגו בר מצווה לגשש ב-77, אז הם ערכו את שוקולד מנטה מסטיק, והגשש שר מה הוא עושה לה, והבנות שרות מה הוא עשה לי. הם היו ככה עם סמלות של הריון, עם בטן גדולה, שרו מה הוא עשה לי. והנה הביצוע המשותף הזה חד פעמי שהיה בבנייני האומה בירושלים, של מה הוא עשה לי עם מנטה מסטיק והגשש. מה הוא עשה לי, מה הוא עשה, שכשאנו רק נסע, אז נמסתי כמו חבעה על המחבר. מה יש לו שאלנו, מה הוא בכלל חושב, נצמו כל כך.
בשביל שלב אבי רק אליו יוביל מה הוא עשה לי מה הוא עשה אין לו שום תואר ואין לי פרייבט משום מה אין לו מקצוע אין לי גם מלעל הנשמה עם כל הגודל הפיזי שלו והאוטוריטה הטבעית שהוא שהייתה בו ושאותה הוא הקרין, שלא לדבר על הכישרון והחזון, גרה בתוכו נשמה של ילד ששמרה על התלהבות ראשונית, על חלומות גדולים והמון המון המון יצירתיות. על מי דיברה כאן? על פאשה? כן. אתה יודע, חשבתי על זה, אפרופו בנייני האומה ומופעים שהיו בעיקר פשנל. היה עושה, אתה יודע, אוסף כוכבים וערבים עם, אתה יודע, גדולי הכוכבים. והסתכלתי אתמול בשידור הראשון של הטלוויזיה הישראלית ב-68, כי לרוב אפשר לראות רק תאים, אז אתמול הסתכלתי ב, אתה יודע, במלא. ועשו שם פשוט קונצרט של התזמורת הסימפונית. 1968. מי היה כאן ב-68? היה לך את הגששים, והיה לך את כל המחזות זמר של גודיק, שזה לא פשנל, זה מתחרע, אבל לא משנה. ועוד עשרות אנשים שפשנל עצמו ייצג, והלכו לתזמורת סימפונית. אתה מבין? אלה בטלוויזיה אף פעם לא ידעו, אה? אף פעם לא ידעו מה העם רוצה. היום מנותקים. כן, אחר כך זה יסתדר. אולי, קצת, גם לא בטוח. כן. אנחנו מסיימים עם שוקר מנטמאסיק, מתחילים קריירת הסולו המפוארת של ירדנה. עכשיו זה הזמן לגלות מי... אז תספר לנו. היריבה, אופרה חזה. נכון, כי גם הייתה תחת פשנל באותה תקופה, די דומות, זה החזיק מעמד כמה שבועות, אחרי זה השלישייה התפרקה, אבל זה מעניין. תכף נספר לכם עוד כמה דברים מעניינים. אז זהו, אז 78 השלישייה התפרקה, 79 שלמה צח מציע לירדנה ארזי, להיות הסולנית של חלב ודבש. לשיר את הללויה בקדם. ירדנה ארזי מעדיפה להנחות את האירוויזיה. אבל היא מסבירה ברעיונות האחרונים למה היא עשתה את זה. אתה יודע את הסיבה? מה הסיבה? הסיבה היא שההנחיה זו הופעה בטוחה באירוויזיון, ולעבור את הקדם, כשזה הללויה שלפני הקדם, שאנחנו לא יודעים מה יהיה איתו, אז לא בטוח שזה לא הופיע. האמת, הייתי עושה כמו. למרות שבאמת הללויה הפך להצלחה מטורפת. נכון, וגם התהליך הזה אולי היה טוב בשבילה. אולי. לבנות את עצמה לאט לאט, לקריירת סולו. הקדם הראשון בעצם, זה היה מוזיקה נשארת ב-82, שהגיעה למקום השני, כמעט. היא יצגה אותנו, ושנה אחרי זה, ב-1983, עוד החלטה. הציעו לה, בעצם השיר חי נכתב בשבילה, בשביל ירדנה. מדהים, כן. והיא העדיפה לשיר את שירו שיר אמן, שזכה במקום השני בהפרש של נקודה מאופרה חזה, וגם היה שם איזשהו עניינים, אבל אני לא יודע אם זה נכון, כל הסיפורים האלה, אם כן היה או לא היה, בעניין הזה של... שרפי גינת אמר לה, אתה צריך לנסוע, בסוף נסע... לא, כן, בסדר, אוקיי. לא יודע. תראו, אני חייב לומר משהו, זה לא אנחנו ממציאים, זה ירדנה סיפרה את זה, היא מספרת את זה ברעיונות, כן? אז זה לא ש... אבל מה שנקרא איליפת מת, זאת אומרת, בסוף בסוף כנראה מה שצריך היה לקרות קרה, ועם כל אהבתי לירדנה והיותי במחנה ירדנה, אופרה חזה נתנה את הופעת חייה במינכן, עם העיבוד של ננסי ברנדס, ואתה יודע, הדמעות זלגו מעצמן. נכון, ושנה אחרי זה, ב-84, היא נבחרה לייצג אותנו באירוויזיון. שלא היינו בו. והשיר שנכתב לה זה היה בללייקה. וואו. שבסוף אילנית שרה. כן. אבל אנחנו לא השתתפנו בגלל שזה נפל על יום הזיכרון. כן, שזה גם קטע שהשתנה אגב, אלי, זה מעניין. האירוויזיון, כלומר, הקדם, יום הזיכרון לעולם לא יחול יותר בצאת שבת. ושינו את זה פשוט. ופעם זה היה, אתה מבין? לכן זה התנגש. אוקיי, אז יפה, אוקיי. אז אנחנו השתכללנו בעניין הזה. כן. וב-85 היה קדם, עוד נגיע, לא הגיע, היה במקום השלישי, וב-88, כן, היא נבחרה לייצג אותנו. היו ארבעה שירים שהיו מועמדים סופיים, היא רוקדת היה במקום השני, במקום הראשון היה בן אדם, אבל לפני כן רק נגיד
שמחוץ לארבעה כן נכתבו לה שני שירים. האחד זה כאן, של עוזי חיטמן, שבסוף ייצגו אותנו דץ ודצה ב-91, והשני זה שיר שנקרא השנה אינשאלה, שכתבה בשבילה אופרה חזה. מדהים. אבל השירים האלה לא נכנסו לארבעת השירים שהגיעו לגמר הפרטי שלה, והנה בן אדם שבעצם היה המשך די טבעי להצלחה הענקית הזאת של נשמה צוענית, שהגיע, אני חושב שזה היה קודם כל האלבום הכי נמכר של ירדנה, ואני חושב שהוא הגיע לדעתי כבר ל-150 אלף עותקים, שזה מדהים. כן, וזה אהוד מנור על המילים ובוריס דימשטיין על הלחן, שפשוט קלטת הגיע לירדנה דרך אחת מלוותיה, והיא אמרה לה, תקשיבי, אולי זה יסתדר משהו יום אחד, איכשהו זה. ואגב, גם הקדם הזה שעשו לה, זה פשוט הזיה. זה אולפני הרצליה, שקט מוחלט, רק רבקה מיכאלי וירדנה הרזי יושבות שם. בסוף, אחרי מבט, מצטרפת מן הצמח, וקריינים וקרייניות נותנות את התוצאות של השיר, אבל עד מהרה הבינו שבן אדם זכה ובגדול ובצדק מוחלט. אז הנה זה בא. בן אדם, his heart beats like a drum. The son of man has lost his way. בן אדם, afraid of what's to come. He has to live his life from day to day. A man is just a man and all his days are nights. A man is just a man, he stumbles and he fights. So let him keep his dreams and give him light in the air. Give him time, give him love, give him hope in his despair. Do not be too harsh, for he is weak and vain. And do not rush to judge him in his burning pain. For a man is a man, is a man, he's just a man. Ben Adam, his heart is cold and numb. The son of man is still alive. נסגרים מעגלים, כי זה היה סוג של ירדנה הרזי וחלב ודבש. למה? כי מלוויה בין היתר היו יהודה תמיר האגדי ורובן גבירץ, ובתפקיד לאה לופטין, סתם. אבל המלווה הנוספת הייתה איריס שמי, שהיא אגדית בהמון מובנים במוזיקה שלנו, גם סקסטה וגם עוד הפקות מוזיקליות, ועבדה עם ירדנה. כן, והאחים הגר, אתה זוכר אותם עם האקורדיון ועם כל האלה, וזה נחמד. כן. טוב, לא אמרנו שאנחנו נשמע את זה באנגלית, אבל זה היה ברור, נכון? ברור, כי אנחנו מציעות, את הרגיל יש לכם. אגב, זה אהוד מנור בגדולתו, כי הוא שילב פה דברים מאונתני תוקף, ואתה יודע, געגועים. אתה יודע, בנשמה צוענית, העניין הזה של אלבומים של שפות, בעצם התחיל, אני חושב, בארץ טרופית יפה, שכל השירים היו מפורטוגזית, קרסאות עבריות,
אחר כך היה דוד ברוזה עם השאשי איתי שזכה להצלחה ענקית גם, ואחר כך עיניים שלי שמיוונית של בוליקר, אחר כך אני חושב איטלקית היה של שימי תבורי, עשה אלבום איטלקי, זהו, אז חשבו, אתה יודע, נשמה צוענית, יותר דומה לשירי הבלקן, היה איזשהו אלבום כזה שכל ישראל הפיק שירי הבלקן, אבל זה הצליח הרבה יותר, נשמה צוענית, ואחר כך חיפשו עוד אחד, לעשות עוד משהו, והגיעו לעניין של הערבי. אוי, זה היה כישלון, עם כל אהבתי לירדנה, נדמה לי שגם הם מבינים את זה, נכון? זה לא עבד. זה לא עבד, אבל אני חושב שזה מחר פלטינה, כי ההפקה הייתה מעולה. משהו לא עבד שם, אבל אנחנו בענייני שמחה עכשיו. ודאי, ודאי. אז אנחנו ננענע, נכון? טוב, בסדר. טוב, הקטע הבא שאתה תשמיע, הוא מציע שאתה תכף תקשר בין הדברים, אבל אני לא יודע איך עליתי על זה לפני כמה שנים, ואני מרבה להשמיע את זה בתוכנית הזאת, אבל אני לא אתנגד לשמוע את זה שוב. כן, okay, זה הדואט שלה עם אנריקו מאסיאס, okay. אני חושב שהיא גדלה על המוזיקה שלו והגשימה חלום. לדעתי הוא היה עורך באיזשהו פסטיבל זמר של כל ישראל, וזה היה תירוץ לשדך ביניהם ולארגן את הדואט הזה, וזה באמת מעניין כי הוא שר גם בעברית וגם בצרפתית, והיא שרה גם בעברית וגם בצרפתית, דואט מאוד מעניין, וזה הפרח בגני שכתב כמובן אבי עומדיה. וגם התרגום מדויק, לפלר דה מון ז'רדן לפרפם דה מבי. Ce jour d'été, clair et brillant, ton souvenir s'éveille. Et depuis lors, et ton regard et ton sourire m'asseille. Ma source de vie, ma raison d'être, chaque jour, matin et soir. Tu m'étais comme un ange béni, un guide dans le brouillard. Ratsiti levakesh yadech, ratsiti lachlomar. סוד אהבה שבלבבי שמור מכל משמר רציתי לך לומר אהבתי, אהבתי ונגמר אך לא העזתי גם כשהיה כבר מאוחר אהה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 ה
את בדמי, ברוחי ולבבי. את הניחוח המתוק, הפרח בגני. לשווא רוצה אני לשכוח,
viens à moi tout seul sans toi. Ma vie est un désert, ma voix se meurt sans voix ni voix, sans musique dans mon cœur. שחר את לי כל היום, את עולמי בלילה, את החלום. את בדמי, ברוחי ולבבי, את הניחוח המתוק, הפרח בדמי. Tu es la fleur dans mon jardin, le parfum de ma vie. Apelar Begani. כן, ירדנה נשמעת פה מעולה, וזה לא בתקופת השיא שלה, ועדיין היא נשמעת פה מצוין בביצוע הזה. זה הרי ביצוע מלפני עשור בערך, אולי. זה 2001. 20 שנה, וואו. כן, בכל אופן נשמעת מהמם. הזמן עובר, לך תדע. כן. בואו נמשיך עם האלבום האחרון, אלבום האולפן האחרון שהקליטה ירדנה, שנקרא בושם הלירי. הוא גם יצא אחרי 14 שנה מהאלבום הקודם. ואת כל הלחנים כתב יהודה פוליקר. אנחנו נשמע עיבוד שהם עשו למילים של פרופסור רוז אלמוג, שזה פחות שמח, אבל יותר עם קריצה וחיוך. אנחנו נשמע את הגרסה האקוסטית של יהודה פוליקר, יחד עם ירדנה ארזי, יהודה פוליקר והגיטרה, והם שרים יחד, וזה נורא יפה. Na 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 גל המדינה, אבל חולם להגר, רק שבוע בחול ומיד הוא חוזר, מורעל על הצבא, שונא מילואים, ושר את ההמנון בלי לדעת את המילים. עם ארבע על ארבע הוא גולש בחופים, מתמקח על כל שקל, מהמר באלפים, בין אמבה לתחינה, לומדינית מטריפה, הוא בולס את החיים עם פתק החלפה. אז מה קורה אחי? תראה המצב, החיים בסדר, כל יום נולד כוכב, אין ארץ נדר וממשלת מעבר. חולים על הישרדות, כמו לא יהיה מחר. יפה, ירדנה ארזי ופוליקר שיתפו פעולה לפחות פעמיים בקריירה שלה, גם באחרון וגם באהבתנו התשבץ, אתה זוכר את זה? נכון, היו לו שם איזה שני שירים שהוא הלחין. אנחנו מתקדמים, ואני רוצה לספר לך משהו אישי. אני ראיינתי את ירדנה פעמיים, במסגרת כל ההתחלות, בהפרש לדעתי של איזה 12 שנה, אבל היא נשמעה אותו דבר ונראתה אותו דבר. כמובן. נכנסנו לאולפן, והיא סגרה את הטלפון הסלולרי שלה, אז היו נוקיות בכלל, אתה יודע, עוד לא היה... ואני שכחתי לסגור אותו, והשארתי אותו בתיק. לקראת סוף הרעיון, הטלפון שלי, מישהו התקשר אליי. אנחנו מתחילים לשמוע את הצלצול, והיא מסתכלת עליי במבוכה ואומרת לי, זה לא שלי.
ואז אני מתחיל לזמזם את ה-Song of Joy הזה, Auto Joy, של בטהובן, זה מה שהתנגן בסלולרי, והיא הצטרפה אליי, ושרנו את זה ביחד, וזה היה נורא נחמד, זה היה נורא ספונטני. ואני רוצה להגיד לך שזה קרה בגלל שהייתה אווירה ביתית מאוד בריאיון, ובכלל אני מנסה לעשות, אתה יודע, אולי גם פה, אני מנסה להביא אליך לסלון, את הדברים שאני מוצא, ואנחנו מרגישים ביחד, נכון? אנחנו מדברים על זה, כאילו, זה מה שאני בדרך כלל עושה, אפילו שזה באולפן ברדיו, אני כאילו בא לבית של ה... גם עם האמנים הבינלאומיים, עם קליף ריצ'רד וטום ג'ונס וחוליו, וכולם זה היה ככה. אז בוא תשמע איך זה זרם, אבל זה היה אחרי השיר בן אדם שהשמענו, ודיברנו על זה שהם שרו את הסוף מהר, כדי להספיק לא לחרוג מה... אז בגלל זה המהירות, גדול. בדיוק, את הסוף. אז בוא נשמע את הקטע. איך מהרנו בסוף כדי להספיק שזה יהיה בול שלוש דקות? שלוש דקות, על השנייה. על השנייה, אסור שנייה יותר. 3:00. חוקי אירוויזיון נוקשים ביותר. כן, וזה היה המשך ישיר של נשמה צוענית. כן. מכירה את השיר הזה? זה לא שלי אגב. זה שלי. זה הפלאפון שלך, תודה. אתה מתכוון לענות או לא? זה מה שאנחנו מכנים החמישית של בטהובן, לא? זהו. או התשיעית, התשיעית. אנחנו בענייני שמחה היום. כן, זה נכון, התשיעית. פעם ידעתי לנגן את זה. התשיעית. בדיוק. אנחנו מסיימים ואנחנו אומרים שוב, מזל טוב לירדנה שחוגגת 70. יש לה קריירה במקביל, קריירה טלוויזיונית מאוד מפוארת. רבים זוכרים את קפה תלעד, אבל יש לה עשרות מופעים שהיא הופיעה בטלוויזיה בכל מיני מסגרות. נציין גם את זה. אם נציין כל מה שהיא עשתה, אז צריך לדחות את החדשות. לא, אין, יש עוד פינה גם. זהו, אז אנחנו נסיים עם מחרוזת מזל טוב. מזל טוב. תודה, אלי. ירדנה הרזי במחרוזת מזל טוב, וירדנה לא לבד. ירדנה הרזי, לאה לופטין, צבי בומס ומוטי דיכנה. הנה זה בא, עוד מעט תיפרד. וזה מתוך קדחת הדיסקו, קדחת הדיסקו הישראלי 1978. Bye.
ישועה, שמיים וצפון ממלא הישועה. מים